ماشي خالص، ما يمكن لك دولار. היי, זאב, אתה יודע? שכחתי לשאול אותך, למה יש לך אף כזה גדול? היי, זאב, פעם שלישית גלידה, תגיד, למה יש לך שיניים כאלה גדולות? מה? לא הבנתי. מה לא הבנתי? מה? למה יש לך אף ארוך, אוזניים ארוכות, שיניים גדולות? מה, היו מסחרבן בנייר הזה בשקט? ילדה מפגרת!